אנשים מה קורה, זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון די ספונטני כזה, כמו שאתם רואים, אני בפיג'מה שלי, אולי זה נראה כאילו אני לא בפיג'מה שלי, אבל, תסתכלו כאילו, כאילו, תראו, כן. בחוץ יורד גשם נוראי, אנחנו בתקופה של שערות מטורפות, וחשבתי לעצמי, אולי אני אעשה לכם את הסרטון, המטרות שלי לשנת 2015, כי השנה כבר התחילה וזה, אני חייבת להגיד שמאוד מאוד נוח לי בכל הדברים המחממים שפה, אני פה על המיטה שלי. קיצר, אם אתם לא יודעים, אחותי סיוון היא פתחה ערוץ, כמו הערוץ שלי, שלשם היא מעלה כל מיני סרטונים וזה, משהו מגניב, אז אם אתם רוצים להירשם אליה, אני אשים לכם את הקישור שלה למטה בקופסת המידע, תיכנסו לערוץ שלה, תפתיעו אותה ותירשמו אליה, נעשה לה הפתעה שפתאום היא תיכנס ותראה בום, יש לי הרבה רשומים, כאילו איך, איך? אז קוראים לה Life of Movie, וכן, אז בוא נתחיל. אז רשמתי הכל פה באייפוד, ואני פשוט אתחיל. אז חילקתי את זה לשני קטגוריות. קטגוריה אחת, שתי קטגוריות. ראית מה זה? כן, הקטגוריה הראשונה זה בעצם דברים יותר רוחניים, וכן. והקטגוריה השנייה זה בעצם דברים שאני באמת צריכה לעשות. אז אני אומרת, בוא נתחיל עם הדברים שהם באמת ללב, כן. אז הדבר הראשון לשנת 2015 שאני חושבת שאני צריכה לשנן זה לא להיות יותר מדי רגישה, לא לקחת ללב יותר מדי דברים שאנשים אחרים אומרים, בעצם פחות להתייחס להעלבות או לדברים שהם לא נכונים, ופשוט כאילו, איך אומרים את זה? לשים ביפ, ממש ככה. כי בסופו של דבר הדברים האלה פוגעים רק בכם, ואז הם מורידים אתכם למטה והם נותנים לכם הרגשה לא טובה, וזה סתם מבאס, וזה גורם לכם לפעמים להפסיק או להיות חסרי מוטיבציה, וזה לא טוב. אז פשוט לא להקשיב יותר מדי, אלא אם כן הבן אדם הזה אמר משהו שהוא באמת נכון ואתה לא מודע אליו, אבל אם זה דברים שאתם יודעים שהם לא נכונים, אז פשוט לא להקשיב. הדבר השני זה משהו שתקף לכל התקופה שאני נמצאת בה, זה בעצם להילחם על החלום שלכם. זה אם יש משהו שלא הצלחתם להשיג, באמת תרדפו אחריו ותנסו עד שתצליחו, לא משנה מה, לא משנה שיגידו לכם שאתם לא טובים, שאתם לא תצליחו, שאין לכם את זה, שיש לכם בעיה עם כל מיני דברים, או לא משנה מה, תמיד לנסות להשיג את זה. ואם אתם לא מצליחים בסוף, זה לא אומר שאתם לא מספיק טובים. זה אומר שכנראה זה לא נועד להיות, או שפשוט יש משהו אחר שאתם יכולים להצליח בו, כי יש מיליון ואחת חלומות שאתם יכולים להגשים. וזה בעצם הוביל אותי לדבר הבא. להפיק את המיטב ממה שיש, ולהשקיע במקסימום בכל דבר שיש, גם אם זה דבר שאתם פחות טובים בו, או שאתם לא אוהבים אותו. בעצם, אם לא הצלחתם להגשים את החלום שלכם, ואתם נמצאים במצב שאתם נשארתם במקום, אז באמת תנסו להיות הכי טובים במה שאתם נמצאים. באמת תמיד תשקיעו ותיתנו את כל כולכם, גם אם זה לא מה שחשבתם או רציתם שיהיה. זה באמת, זה יגרום לכם נחת, זה יגרום לכם למחשבה אחרת, יהיה לכם יותר טוב ככה. בלי שום קשר גם חשוב שתעבדו קשה, לא משנה במה, אם זה לעבוד קשה על החלום שלכם, אז איך אתם נלחמים כדי להשיג אותו? פשוט אתם צריכים לעבוד קשה, כאילו ללכת ולא יודעת מה, אם זה לדבר עם אנשים, אם זה ללמוד, אם זה לעשות אותו כל יום, אני לא יודעת, אבל אם נגיד אתם רוצים להצליח בלימודים, אז באמת תעבדו קשה, תלמדו הרבה. עוד משהו זה להשתחרר ממחשבות שליליות ולהסתכל על הצד החיובי בדבר, שזה בעצם קשור למה שאמרתי. מחשבות שליליות הורסות את הכל. כשאתם מסתכלים על חצי הכוס המלאה, זה ישר מעלה אתכם וישר, זה עושה לכם, זה ישר מדרבן אתכם בעצם להצליח. כי האושר שלכם זה הדבר שהכי חשוב בסופו של דבר, גם אם לא הגשמתם את החלום שלכם, אפשר עדיין להיות מאושרים. ועוד משהו שכתבתי לעצמי, זה משהו שאני חושבת שאני די דבקה בו, וזה לעזור לחברים שלי. זאת אומרת, רעות. זאת מילה שלמדתי אותה הרבה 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 בצבא, ואני חושבת שזה משהו שיוביל אותי לכל החיים. באמת, תהיו רעים אחד לשני, תהיו חברים, תעזרו, תשתפו,
תקשיבו, באמת תהיו אחד בשביל השני, שיתוף פעולה, הכל, כל מה שקשור למילה הזאת. אני חושבת שגם השנה אני אממש את זה, אממש. השנה אני גם אעסוק בזה. אני חושבת שראות זאת מילה שתמיד חייבת. מילה. זה דבר שתמיד חייב, תכונה שתמיד חייבת להיות בכם. בלי שום קשר, כל מה שאמרתי פה לא תקף רק ל-2015, זה תקף לתמיד, אבל זה משהו שאני מאוד מאוד רוצה לעשות אותו גם ב-2015. עוד משהו זה בעצם תקדמו את עצמכם, אל תישארו במקום, תמיד תחשבו צעד אחד קדימה, איך להתקדם, תסמנו וי על המטרות שכבר עשיתם, על דברים שהגשמתם, שיהיה לכם כזה מלא, שתראו שאתם לא רקניים, זאת אומרת שאתם כן הצלחתם לעבור שלב. אז אם נגיד הגשמתם או הצלחתם לעשות 1, 2, 3, אז תסמנו על ה-V, וואלה תיקחו דף ועט, כן, זה מה שאני עושה, תתפלו, זה נשמע חנוני, אבל זה מה שאני עושה, ואני מסמנת V, את זה עשיתי, את זה הצלחתי, את זה עברתי, על זה ככה וככה, זה לגמרי, כשאתם רואים את זה, הכל על הדף, אתם מבינים שוואלה, אני דווקא כן עשיתי משהו, ואני דווקא כן התקדמתי. כי לפעמים אתם חושבים שלא, אבל אם תכתבו את הכל ותראו, זה לא חייב להיות דברים לעשות, זה גם יכול להיות משהו מאוד רוחני. כאילו דברים שהם בלב, ולא דברים של שהם פיזיים או דברים חומריים, אתם מבינים? אתם מבינים, כאילו אתם תכתבו לי עכשיו בתגובות, כן הבנתי. עוד משהו שאני חושבת שאני צריכה ללמוד זה לאהוב את עצמי. כן, זה נשמע מפגר, אבל בעצם תלמדו לאהוב את עצמכם, כי לפני שאתם אוהבים בן אדם אחר, לפני שאתם אוהבים אנשים אחרים, אתם צריכים גם להיות שלמים עם עצמכם. ברור שאני לא מאמינה שיש מישהו שבאמת שלם עם עצמו ב-100% והכל, או לא יודעת במה, אבל באמת תלמדו להסתכל גם על הדברים החיוביים בכם, על הצדדים הטובים, גם תראו את החסרונות שלכם, אבל גם את היתרונות. אני נוהגת לשפוט את עצמי הרבה. אני לפעמים מורידה את עצמי למטה, זאת אומרת שאנשים אחרים לא יורדים עליי, זאת אני שיורדת על עצמי, ואני חושבת שהשנה אני מאוד רוצה יותר להתחיל ללמוד לאהוב את עצמי. כן, זה נשמע ממש נרקיסיסטי, כאילו, אמיקד, כאילו, אני כזאת משלמת, זה נשמע סנובי, אני אוהבת את עצמי, אבל באמת, לפני שאתם מאוהבים או אוהבים אנשים אחרים, אז קודם אתם צריכים לאהוב את עצמכם לפני הכל. באמת, זה חשוב. ועכשיו דברים שהם קצת יותר באווירה של דברים שאני באמת צריכה לסמן עליהם בי ולעשות אותם, זה בעצם לטפח את עצמי ולא להזניח. וכשאני אומרת את המשפט הזה, אני מתכוונת לאור הפנים שלי, ואני מתכוונת בעיקר לאור הפנים שלי, אז כן, אתם יודעים, פשוט לטפל בפנים שלי כי יש לי אקנה מטורף. ועוד דבר שאני ממש רוצה לעשות, זה כמו שאמרתי לכם בסרטון סיור חדר, שמי שלא ראה קישור למטה, זה בעצם לשפץ את החדר שלי מחדש, עיצוב אחר, עולם אחר, מיכל לא אחרת, אבל מיכל בוגרת. כן. ואני גם רוצה לעשות שינוי בארון הבגדים שלי, שהוא ממש כאן מולי. כן, פשוט הסטייל שלי, אני רוצה לעשות כזה, אני רוצה התחלה של בגדים חדשה. כי זה לא רק כזה, זה בטח נשמע לכם, אומייגאד, אני רוצה לקנות עוד בגדים, אבל לא, זה לא במובן כזה. זה במובן של, זה ייתן לי הרגשה יותר טובה, כשאני באמת אתאים את האופנה שלי, את הסטייל שלי לעצמי, ולא יודע, לי זה נותן הרגשה יותר שמחה. עוד משהו שאני עושה הרבה בצבא זה ספורט, ולאחרונה די הסנחתי את זה. אז כן, משהו שקבעתי לעצמי זה לעשות ספורט באופן קבוע ולא להפסיק. כמובן לא בצורה מטורפת של כל יום ככה, אבל פשוט להיות עקבית בזה ולא לאכול הרבה שטויות, כי אתם יודעים, צריך לשלב ספורט עם אוכל בריא. ברור שאני אוכל שטויות, אבל לא יותר מדי, לא לקנות יותר מדי אוכל לא בריא, או הבנתם. ועוד משהו שקשור אליכם זה בעצם להמשיך עם הערוץ בצורה עקבית ולא להפסיק אותו, כי זה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות, באמת, זה התחביב שלי, וכשאני חוזרת הביתה אז וואלה, זה בין הדברים שהם בטופ העדיפויות שלי, כי אני ממש נהנית מזה, זה משהו שעושה לי טוב. באמת, תחפשו גם אתם משהו שעושה לכם טוב ותעשו אותו כל יום. כל יום. תעשו אותו כשיש לכם זמן. כן, אני גם ממש רוצה לעשות מפגש ולפגוש אתכם כבר, אבל אני בצבא כל הזמן, באמת, כל הזמן, עד שאני חוזרת הביתה זה
וואו. וכן, אני מקווה מתישהו שזה יצא לפועל. אז באמת, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם גם, כי תכלס, לא באמת באתי לספר לכם, תראו, זה מה שאני רוצה לשנת 2015, כאילו, לא, זה לא ככה. זה בעצם לתת לכם רעיונות, לתת לכם תקווה, שתהיו יותר שמחים. בעצם דברים שאתם יכולים לעשות לעצמכם, כן. אז נראה לי הסרטון הזה הוא די קשור לאורח חיים בריא, תקנו אותי אם אני טועה, לא משנה. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ושתהיה לכם שנה נפלאה, וזהו, אז ביי. עד כמה הלכת רחוק מדי.